אי שם מאחור, ואולי נמצאים יותר בשכבה של סטורי טלינג, של סיפור מפה לאוזן, מדור לדור. וזה היה בעצם הפלטפורמה שליוותה את הפרויקט במוזיאון ישראל, וגם הפלטפורמה, הייתי אומרת, שמלווה את רוב הפרויקטים שלי, שאפשר להגיד שעד היום היו מחולקים לשלושה פרקים די מובחנים. כשהפרק הראשון הוא פרק של הקשבה. יש איזושהי שאלת מפתח, ובעיקר יש עניין של הקשבה וספיגה של אינפורמציה. ובעצם התחלנו את המסע במחלקות השונות שנמצאות מתחת לקרקע במוזיאון ישראל, ומי שלא יודע, מוזיאון ישראל הוא מוזיאון אנציקלופדי, יש המון סוגים של מחלקות ועוצרים שונים, פרופסורים שונים שנמצאים ואחראים על המחלקות השונות. אז בעצם הקמנו צוות של ארבעה אנשים, מורן מינץ, המנהלת הסטודיו שלי, אלינור דרזי דאז, שגם כן עבדה בסטודיו, העוצרים השונים, נועם גל, פרויקט שהתחלתי אותו עם עוצר הצילום הראשי ניסן פרז, והמשכתי אותו עם עוצר הצילום נועם גל. ובעצם עברנו במחלקות השונות והקלטנו סיפורים שקשורים לאובייקטים שלעולם לא יראו אור, שלעולם לא יעלו למחלקות, לחללי תצוגה הלבנים. למה? כי יכול להיות שעל הגב שלהם יושב איזשהו סיפור שנמצא עדיין במחלוקת, שהוא לא פתור פוליטית. ואני לא אתעכב הרבה על הפרויקט הזה, יש המון מילים והמון סיפורים סביב הפרויקט הזה, אבל אני אריץ בשביל להראות לכם פחות או יותר איך נראה תהליך עבודה. ולמה התערוכה הזאת מחזיקה תהליך עבודה כל כך שונה ממה שאני הייתי רגילה אליו. אז בעצם אחרי שנה שלמה שאנחנו מקליטים את כל התמלולים האלה, את כל המפגשים עם האנשים במחסני מוזיאון ישראל, מתחיל תהליך של צילום של אותם אובייקטים שהסיפורים כרוכים סביבם בעצם. וזו השנה השנייה. ואני אעצור רק שנייה לאובייקט הקטן הזה, שהוא הרבה יותר קטן מאיכשהו מוצג כאן, בערך בגובה כזה, 4.5 סנטימטרים, וזה שן, עשוי משן של היפופוטם, רימון קטנטן, שהוא היה בעצם העדות היחידה לקיומו הפיזי של בית המקדש הראשון במוזיאון ישראל. והוא הוצג בתוך שתי ויטרינות, לפעמים אפילו עם שומר לידו, ואני ממש קוראת לזה המונליזה של מוזיאון ישראל. אחד האובייקטים הכי חשובים... מה? זה זיוף? לא. לא, זאת פרופסור נעמה ברוש, מחלקת אסלאם, ויש לנו... אחרי 22 שנה שהאובייקט הזה הוצג לראווה, הוא ירד למחסנים, וכשאני עשיתי את הפרויקט, יכולתי אפילו לגעת בו, היה באחת המגירות בעצם, והבנתי את גם את התהליך שהביא אותו להיות מוצג למעלה, שזה סיפור בפני עצמו, וגם את העניין שעדיין לא מוותרים עליו. זאת אומרת, עדיין כספים ציונים מושקעים באובייקט, בשביל להוכיח אותו מחדש ולהעלות אותו חזרה לתצוגת הקבע, בשביל לדבר שוב על קיומו הפיזי של בית המקדש הראשון. אז ככה בעצם אספנו סיפורים מכל המחלקות, לא כל המחלקות, 24 מחלקות. זאת אומרת, באיזשהו שלב אמרו לי די, כי יכולתי להמשיך את הפרויקט לעוד שנתיים לפחות, אבל היה לי בעצם 3 שנים של מחקר. אז אם שנה ראשונה זה שנה של הקשבות לסיפורים וספיגה, וגם תנועה שהיא יותר אורגנית. זאת אומרת, בן אדם אחד אמר לי, את חייבת לדבר עם השומר, הוא מחזיק סיפור שאף אחד לא יודע. את חייבת לשוחח עם גברת X שכבר פרשה, ואצלה נמצאים סיפורים שלעולם לא יעלו לאור. אז בעצם עבדנו בצורה אורגנית עם ההמלצות האלה מאדם לאדם, ואת הסיפורים האלה תמללנו, ואני מדגישה את העניין של תמלול, כי יש המון דברים שעוברים בתמלול. גם הימהומים, גם שתיקה בין מילים שנמצאת שם, יש לה ערך, ואני למדתי ממנה המון. ואז בעצם צילמתי אובייקטים שונים שכרוכים, כמו שאמרתי, סביב הסיפורים האלה בשנה השנייה. בודדתי אותם מהרקע,
כשהטכניקה שאני עובדת איתה כבר כמה שנים טובות, מ-2010, היא טכניקה של גריד. בפשטות אני עובדת עם עדשת מקרו, ואני מחלקת כל אובייקט שהוא גדול מסנטים על סנטים וחצי, לגריד של סנטים על סנטים וחצי. ובעצם אני משתמשת במצלמה כסורק. אז אני סורקת את האובייקט, או את הקיר, או כל מרחב שאני מצלמת, ומרכיבה אותו מחדש במחשב בפוטושופ. למה העמלנות הזאת? משהו קורה בתהליך הזה. גם מבחינה טקטילית אני מרוויחה המון המון פרטים ואיכות של הקובץ, וגם יש לי עניין להוציא את נקודת המבט של הצלם. זאת אומרת, בכל צילום שנעשה מידשה אחת, אני לומדת המון על הצלם. איפה הוא עמד, גבוה, נמוך ביחס לאובייקט או לאדם המצולם, מה הוא שם במרכז, מה הוא שם בשוליים, מה הוא מתכוון, איך הוא מסתכל על אותה מציאות. ובחלוקה הזאת ובשימוש של המצלמה יותר כגריד סורק, אני מוציאה את הצלם מחוץ לפריים, ובעצם אני יוצרת מרחב או מנסה ליצור מרחב שהוא מרחב שהוא דמוקרטי ושאחריות היא על הצופה. ותכף אני אסביר יותר. אז אני אקפוץ לשנה השלישית. בעצם בשנה השלישית אספנו 734 צילומים, אובייקטים שיש מאחוריהם 734 סיפורים שונים שאספנו מהמחלקות השונות. וזה בעצם הארכיון שישרת אותי בשביל לבנות את העבודות הסופיות. זה הסטודיו ביפו לפני שעברתי לברלין. ואז בעצם כל דימוי בתוך הארכיון הזה, יש לו מספר קטלוגי רץ, יש לו את שם המחלקה והאובייקט המצולם בתוך המחלקה, ויש לו את התפקיד שהוא שיחק בסופו של דבר בעבודה הסופית, בקולאז'. אז כל אובייקט מורכב בערך מבין 6 צילומים עד ל-200 צילומים, תלוי בגודל האובייקט, מורכב מחדש, מבודד מהרקע, ממוין, ונמצא בתוך הארכיון הזה. חלק מהאובייקטים יש להם תפקיד קבוע. זה תפקיד האוצר, לדוגמה. וכמו שאתם רואים במדבקות העגולות, הוא שיחק בכמה עבודות. אז יש כאן עניין של ליהוק. ואז לקראת השנה השלישית, אני חוזרת למחלקה שאיתה התחלתי בעצם את הסיור, יחד עם ניסן פרז ופרופסור נעמה ברוש, במחלקה לאסלאם. דוקטור? אוקיי, בסדר. ואני לומדת קצת יותר על מיניאטורות פרסיות. קצת יותר על הספרים האלה שהם סוג של לפעמים פרופגנדה מוזמנת מראש על ידי שליטים בפרס דאז, בין המאה ה-13 למאה ה-17. ועל פי החוקים של המיניאטורה, אני מתחילה בעצם לבנות את העבודות הסופיות. אז זו בעצם העבודה הראשונה שנבנתה, ואנחנו נרוץ על כולם תכף. אני רק אגיד כמה דברים, ואז נמשיך לפרויקט שמוצג בגלריה. אז בעצם כאן זה כבר קולאז' של אובייקטים שאתם כבר רואים שהם מכל מיני מחלקות. פחות או יותר כ-4,000 צילומים שמחוברים ביחד בפוטושופ, ויוצרים את הסצנה הזאת, כמעט סצנה תיאטרלית, שבהרבה מהעבודות אתם תראו את הקבוצה הזאת. את שתי אסיסטנטיות שעובדות בפרויקט, את דמות האוצר, את דמות האומן, ובמקרה הזה את הדמות של האוצרת של מחלקת אפריקה במוזיאון דורית שפיר, שמספרת איזשהו סיפור. ובעצם הניסיון היה שכל עבודה תיקח איזושהי שכבה שלא מדוברת, שנמצאת בתוך המחסנים האלה, והיא תציף אותה החוצה. השמות של העבודות הם מתוך ספרים של יואל הופמן, באישורו, כי הרגשתי שיש משהו בכתיבה ההופמנית שהיא מאוד הומאופתית, שהיא מצליחה להכיל כמה דברים, כמעט כמו הייקו, בתוך משפט אחד, ולהפיץ אותה מחדש. ו-
וכבר בשלב הזה שבעצם אני בונה את העבודות הסופיות, על פי החוקים של מיניאטורה פרסית, אני מתחילה לחשוב על מה אני אעשה בעצם, באיזה אופן אני אשלח או אשים בקדמת הבמה את כל הדאטה שאספתי בשנה הראשונה החוצה. כלומר, את כל התמלולים ואת כל הסיפורים האלה שלא יראו אור. ונועם גל מציע בשלב הזה שאנחנו נעשה שיתוף פעולה עם קבוצת התיאטרון של רות כנר, והם לשמחתנו הרבה מסכימים, ואנחנו מתחילים תהליך עבודה איתם. נותנים להם את התמלולים של הפרק הראשון בעצם, והם עובדים עם התמלולים האלה ויוצרים סוג של פרפורמנס שמופיע בגלריה שלוש פעמים ביום, שלוש פעמים בשבוע. שלוש פעמים בשבוע, שלוש פעמים ביום. כל עבודה יש לה צורה קצת אחרת, וזה גם בהשפעת המיניאטורה הפרסית, שלפעמים במיניאטורה פרסית צמחים לא עוצרים את הגדילה שלהם בתוך הדף, והם ממשיכים מעבר לגבולות הרגילים של הדף, הם יוצאים החוצה. אז גם כאן היה עניין שאיפה שהקולאז' מסתיים, הוא מסתיים, וזו הנגזרת הטבעית, האורגנית של העבודה והמסגרות התלת-ממדיות האלה שיצרנו. ואז מה שעשינו במחלקה לאומנות עכשווית, בנינו מין סוג של מיני מוזיאון עם חדרים קטנים, קהים יחסית, ושם הצגנו את העבודות. הזהב זה העבודה ידנית של עלי זהב, שעשינו ביחד עם המשמרת זהב ממוזיאון ישראל. ופחות או יותר הרצף הזה שתיארתי של ראיונות, צבירה של דאטה ויזואלי אחרי שיש את הדאטה הטקסטואלי, ואז עבודה קולאז'ית של הרכבה, זה משהו שמלווה בעשור האחרון כמעט כל פרויקט. זאת אומרת, יש הרבה עבודת שטח והרבה עבודה שהיא קשורה במפגש עם אנשים. ושוב, ההתמקדות האלה של הקולות שעוזבים את המוזיאון, שפתאום דור שלם מתחלף שם, הרבה עוצרים יוצאים לדרכם, עוצרים שעבדו במוזיאון 30, 40, 50 שנה אפילו, והסיפורים האלה הולכים איתם. ואני אקח שתי דקות מתוך הפרפורמנס שתוכלו גם כן לראות מה היה. לא, אין סאונד מספיק. לא שלחה לו שום דבר, הייתה לו ממש קשר לחרדושיות. ובשנות 40-50
ואני עוברת לפרויקט שמוצג כאן בגלריה בראברמן, שהתחיל בסגר הראשון בברלין לפני שנה, במרץ. ובעצם כל מה שאני יודעת, שזה עבודת שטח ועבודה מול אנשים ומול מקומות ספציפיים, נעלם, כבר לא היה נגיש. ואני מעבירה את המסך מחשב שלי, את המחשב שלי הביתה, ומתחילה בעצם לעבוד בשעות אחרות, בלילות יותר. ואני קצת עובדת עצות, אני לא יודעת איך להתחיל פרויקט בלי לצאת אל השטח, בלי לדבר עם אנשים, בלי לחקור, בלי לעשות את הדרך שאני כל כך רגילה, בלי להקשיב. ואני לא יודעת מה קדם למה, באמת אין לי מושג, הידע על זה שהייתה מחלה כזאת שקראו לה היסטריה נשית בשנות ה-60 של המאה הקודמת, או שחשתי סוג של פאניקה, אני לא יודעת מה קדם למה, אבל נכנסתי לאימג' בנק, שבדרך כלל זה לא פורמט שמעניין אותי, אימג' בנק שמשרת בעיקר את תעשיית הפרסום, שמכיל מיליונים של צילומים מברגים עד מזג אוויר, והקלדתי, צריך להקליד שם מילת חיפוש, והקלדתי את מילת החיפוש, היסטריה. ואז עלו 3,400 צילומים של נשים כאלה, שבקפשן שלהם מתואר אישה בפאניקה, אישה בהתקף היסטריה, אישה בפורקן חושים וכן הלאה, כל מיני צורות ואופנים כאלה. 3,200 נשים כאלה. וכשעשיתי השוואה זריזה בין כמה הצילומים של גברים יש תחת ההגדרה הזאת וכמה צילומים של נשים, הפער היה מכאיב. זאת אומרת, בערך 100-300 גברים ביחס לנשים. ושאלתי את עצמי, מה השימוש בעצם? למה יש כל כך הרבה דימויים כיום של נשים ברשת שמשרתים את תעשיית הפרסום? אז בעצם נכנסנו לאחורי הקלעים ולקודים הסודיים של שאטרסטוק, לא הכי חוקי, אבל הפכנו אותם וניסינו לבדוק מי רכש אותם, כמה פעמים רכשו אותם. ואחרי חודשיים הגענו לתוצאות,
המכאיבות, שבעצם 87% ממי שרוכש את הדימויים האלה ומי שעושה בהם שימוש מסיבי, זה תעשיית התרופות וחברות הביטוח בכל העולם. ואיך? תנסו לדמיין. אני לא כל כך טובה בסלוגנים, אבל לדוגמה, טיזרים בסגנון חשה חרדה, קחי קסנקס. אז אריזה חדשה של קסנקס, אריזה חדשה של תרופות הרגעה כאלה ואחרות, ויש הרי אינספוף. שינה רגועה. פרצו לך הביתה, אליאנס, טלפון. וכן הלאה. בכל המדיות, באינסטגרם, בפייסבוק, במדיה המודפסת. כמעט כל שבוע משהו אחר. אז זה כמובן החזיר אותי למאה הקודמת, להבין טיפה יותר על המקורות בעצם של היסטריה נשית. אז ממש באופן כללי, כי בטח רובכם יודעים על היסטריה נשית, מחלה שהומצאה בשנות ה-60 של המאה הקודמת, 1863 פחות או יותר, הייתה הכרזה הראשונה על זה שיש מחלה כזאת. מי שאחראי בעצם על ההכרזה הזאת, לפחות בצרפת, היה ז'אן מרטין שרקו, שהיה נוירולוג, וגם הקים את המחלקה לנוירולוגיה הראשונה בבית חולים סל פטריאר, שזה בית חולים הכי גדול בעצם בפריז, שעד היום מתפקד. אז הייתה שם מחלקה אפילפטית מאוד גדולה, אבל עדיין לא מחלקה לנשים חולות בהיסטריה. לפני כן זה היה, זה מעניין, זה היה מפעל לאבק שריפה, אחר כך כלא לזונות, ואחר כך בית חולים לנשים. ובשנה ששרקו נכנס לכהן בתור נוירולוג במחלקה הזאת, נכנסו בערך 5,000 נשים בשנה אחת לבית החולים, מאושפזות, חלקן בכפייה. אז יש נשים שמגיעות לשם כי הן פשוט, איך להגיד, נשים חסרות מזל, מעמד סוציו-אקונומי מאוד מאוד נמוך, זונות שהתגלגלו לשם, חסרות בית, משרתות שבגרו ולא היה להם לאן ללכת, אבל גם נשים מהמעמד הגבוה, שיכול להיות שהגברים שלהם, לפחות מצאנו כמה עדויות, שגברים יכלו להתלונן על הנשים שלהם. בסגנון, רבתי עם אשתי אתמול, והתנהגה באופן כזה שנראה לי שיש לה את המחלה, אין בעיה, היה נשלח אמבולנס, והיו מאשפזים בכפייה את האישה לבדיקות בבית חולים הזה בעצם. רוב מכריע של הנשים שהושפזו בבית חולים, הם נשים שלא יצאו משם אחר כך. ואז בעצם מתחיל סשן של בדיקות בתוך הבית חולים, ומנסים לאפיין את הסימפטומים של מה זה בעצם התקף היסטריה. אז אחד ההתקפים המפורסמים הראשונים שעל בסיסם בנו גם את כל התיאוריה, או שרקו בנה את כל התיאוריה של היסטריה, התקף היסטריה נשי, הוא אישה שמרגישה פתאום איזה רעד שמגיע פחות או יותר ממרכז הגוף, מהבטן, מההרה. יכול להיות שהיא מתמוטטת על הרצפה בסוג של עילפון, אבל היא עדיין בהכרה. היא מרגישה בלקסיקון שלי המון אנרגיה עצורה בבטן, והיא מתחילה לרעוד אותה החוצה. היא משקשקת את האגן שלה למעלה ולמטה, טיפה טקס אקסטטי אפריקני, אם תרצו, אפריקאי. היא מזיזה את הראש שלה ימינה ושמאלה, יש המון המון חמצן שנכנס לתוך המערכת, כמעט סוג של היפרוונטילציה, שנגמר בסוג של שיתוק חלקי בקצוות הגוף. מה שהיום יודעים כמשהו שקורה כמעט באופן טבעי בנשימה שהיא rebirthing שכזאת. ועל בסיס התופעה המפנטת הזאת, שאגב חלק מהאנשים בזמן ההתקף הזה גם מגיעות לאורגזמה, מפתחים את המחלה בעצם. אז בשנים הראשונות גם בלונדון וגם בפריז, ואולי דרך זה חלקכם מכירים את השימוש במושג הזה, מחליטים שבעצם המחלה או הסימפטומים האלה מופיעים אצל נשים שיש להם מחסור בתפקוד מיני. למה? כי בפריז של אותם שנים מאוד מקובל שגבר הולך לבתי זונות בעצם. מילד ראשון, מרגע שהוא מתחתן, ונשים נשארות בבית, והם פחות, יש להם מסלול בגידה, והם
נאמנות והן מפסיקות לתפקד מינית, או משרתות, או נשים שפשוט חסר להן תפקוד מיני. ואז ממציאים את הדבר שעד היום בספא רוסי מכירים אותו כדוש דה שרקו, זה בעצם המקלחת הזרם של שרקו, וזה עיסוי אגן על ידי מים, ולרוב זה עיסוי איברים פנימיים, וזה סוג של עוננות בעצם שמביאה יחסית אורגזמה מהירה. מתישהו מפתחים את זה בבית חולים, ואומרים, אוקיי, אז צריך בעצם להביא אותן לאורגזמה. לא קראו לזה אורגזמה, קראו לזה פרוקסיזם, וזה היה מקור פרנסה אדיר לבית חולים ולגברים בכלל, כי לא הביאו נשים אחיות, הביאו גברים אחים, שהיו עושים את העיסוי הזה, בדגדגן ומסביבו, ומביאים את הנשים האלה לאורגזמה. אף אחת לא טרחה לזייף, אז הייתה עבודה מאוד קשה, שיכלה לקחת גם כמה שעות טובות, ועם הזמן שרקו מגיע למסקנה, ואני מקצרת את ההיסטוריה, שזה לא קשור לתפקוד מיני, וזו מחלה נוירולוגית בעצם. ואז הוא בעצם מייסד את המחלקה להיסטריה נשית נוירולוגיה. יש גם קצת גברים במחלקה, אבל בעיקר נשים. ומה שאותי מאוד מעניין, זה שבמרכז בית החולים מקימים מעבדה לצילום. אחת המעבדות הכי מקצועיות שאי פעם נוסדו במרכז, בעצם במרכז רפואי. ואני מזכירה, זה כמה שנים אחרי המצאת הצילום, כמה עשרות שנים, לא מדובר בסנאפשוט או במצלמות שאפשר להחזיק ביד ולרוץ מהר כשאישה נמצאת בהתקף היסטריה, אלא מזמינים אותם לתוך הסטודיו, החשיפות הן ארוכות, צריך למרוח ג'לטין על פלטות של צילום ולדחוף אותם פנימה ולהישאר באותה תנוחה הרבה זמן. זאת אומרת, יש כאן גם אקט של ביום. וזה אחת המחלות הכי מצולמות בהיסטוריה של הצילום, לפחות באופן שאנחנו חקרנו את זה. שרקו למד את המקצוע דרך דושן דה בולון, שהוא גם היה רופא, והוא רצה להוכיח על ידי צילום שהיה שוב באותם שנים מאוד בשירות המדע והרפואה, שיש שמונה הבעות פנים. ואז הוא לוקח נסיינים, דושן דה בולון, מחשמל אותם במקומות מאוד ספציפיים, תורח גם ליצור איזושהי אווירה שקשורה נגיד לחמלה. אז יש שם אריסה והאישה לובשת שמלה מאוד ספציפית, ויש עניין של ביום בתוך הדבר הזה. והמסמך הוויזואלי הזה, כלומר התפקיד של הצילום, הוא להוכיח את הטענה הזאת, בשביל לזכות בהכרה מהאקדמיה הצרפתית. אז מה שאנחנו עושים בסטודיו, כמו בכל פרויקט, אבל הפעם הכל אונליין, הכל בתוך הסגר, זה ליצור קשר ולהתחיל להציף את הסטודיו בכמה שיותר מידע שמתעסק בתחום הזה של היסטריה נשית בצרפת ובא בית חולים של הסל פטריאר. אז אנחנו יוצרים קשר עם בית החולים ועם הארכיון שלהם ומקבלים המון צילומים, אני אראה חלק מהם כאן, שכבר מהצילומים אתם יכולים ללמוד גם על התנאים בבית חולים. ולא בחלנו בשום מידע שמגיע משם. מה היה טיב הארוחות ביום, מה היה המרחק בין המיטות, כמה נשים הושפזו בכל שנה, כמה נשים מתו, בכל זאת זה עיר נשים, 5,000 נשים, צריך בית קברות, צריך כנסייה. ואנחנו מתחילים ללמוד מעבר לחומרים הטקסטואליים ולמחקרים סביב המחלה, גם את הצילומים עצמם. באיזשהו שלב אנחנו גם מוצאים מחברת בצרפתית של תמלולים מימי שלישי ושישי. אז ימי שלישי ושישי ז'אן מרטין שרקו נהג לעשות סוג של הופעות לקהל הרחב. שלישי זה היה לסטודנטים ושישי ליתר דיוק היה לקהל הרחב. וזה התרחש במין אמפיתיאטרון מאוד מאוד יפה שבנו במרכז בית החולים. ובעצם בימים האלה שרקו היה מכניס נשים אחת אחרי השנייה, מכניס אותם להתקף היסטריה מיוחל דרך היפנוזה או דרך חשמל, והנשים האלה היו מתפרקסות על הרצפה, מגיעות לאורגזמה, נוגעות בעצמם, או שדברים דומים למופע, הספקטקל המרשים הזה של הגוף הנשי. מי שהיו בקהל זה רק גברים,
פוליטיקאים יכלו להיכנס, ציירים, בוהמה הצרפתית בכלל. פרויד חלק מהם, ופרויד כמובן ידוע באותה תקופה, תלמיד של שרקו. ואישה אחרי אישה נכנסת לתת את הפרפורמנס הזה שהיה נגמר במחיאות כפיים. יש עניין מאוד עדין בין המחלקה לאפילפסיה למחלקה של היסטריה, כי נשים מתחילות ללמוד שאם הן אפילפטיות הן מקבלות תנאים יותר טובים, והן מתחילות לחכות את ההתקפים מהמחלקה האפילפטית, ואז פתאום יש עוד איזשהו עניין של אקטינג שנכנס לתוך הדבר הזה. אז יש פה עניין גם של הגוף הנשי שפתאום מקבל, של אותם נשים שמקבלות יחס אחר בתוך הבית חולים הזה, והופכות להיות סוג של מושא תשוקה של המון גברים שמתבוננים בהם, חוקרים אותם, מסתכלים עליהם. כששוב, המצלמה יש לה תפקיד מאוד מאוד מרכזי בתוך המחקר הזה. אז עניין אותנו בסטודיו, ואני אומרת אותנו כי אנחנו צוות של ארבעה, ויש לנו דרך עבודה שקורית גם בתוך הסגרים וגם מחוץ לסגרים, שאנחנו מחלקים בינינו את התפקידים, ואנחנו כל יום שני בשעה אחת משתפים כל אחד במחקר שהוא עושה, בשביל שכולנו נסחה פחות או יותר באותו קו. אז זה אחד הציורים המפורסמים שנעשה בתוך האמפיתיאטרון הזה. ולאט לאט נהיית קבוצה של נשים שמשתפת פעולה עם שרקו שוב ושוב. אחת מהן, מי שמכיר, כאילו דמות מאוד מרכזית שגם מיכל היימן מדברת עליה הרבה, זה אוגוסטין. ואם אנחנו מתקדמים עם המחקר בעצם שניסה להוכיח שקצוות הגוף הם הסימפטום המרכזי להיסטריה נשית, ומי שחווה את הדבר הזה אז כנראה חולה בהיסטריה נשית. ועוד ועוד ניסיון לתאר את המחלה הזאת שכל פעם האינפורמציה הולכת ומתפוררת כי אין לה עקביות. ומי שיש לה שיתוק חלקי בפנים או בקצוות הגוף, מתישהו השיתוק הזה משתחרר. ומי שחוותה אי פעם היפרוונטילציה, בטח יודעת לספר על זה. אז אנחנו עקבנו אחרי האבולוציה של המחלה, ואחרי היציאה של החוצה בשנות ה-90 של המאה הקודמת, מלקסיקון התרופות, לקסיקון הרפואה, כלומר, השימוש במושג נכשל, המחלה לא הצליחה להיות מוכחת, גם לא דרך הצילומים הנפלאים האלה של שרקו. והיום האבולוציה של המחלה היא לתוך הגדרה חדשה שנקראת היסטריוניקל פרסונל דיסאורדר. אלה האסנות, אם תרצו, ממש סוג של ברכת השמש של היסטריה נשית, וזה סוג של דף שבעצם, שהוא רישומים מאוד מאוד יפים של שרקו בעצמו, שהיה נמצא על כל אחת המיטות, כשבעצם האחים או האחיות היו צריכים לסמן איזה תנוחות נראו באותו יום. מאוד מומלץ לעשות בבית. אז מה שאני עושה בשלב הזה, אני חוזרת לאימג' בנק, בעצם לשאטרסטוק, ואני עושה איתם סוג של דיל, ואני קונה קבוצה מאוד גדולה של צילומים שישרתו אותי בבנייה של העבודות הסופיות, כי שוב פעם, סגר, אני לא יוצאת החוצה, וגם מסך המחשב, ואפילו הגודל של המחשב עצמו והמסך עצמו, הופך להיות חלק מהתוכן של הפרויקט הזה. ואני רוכשת כל מה שבא ליד, חלק דברים רנדומליים וחלק דברים שאני יודעת שאני אצטרך. מזג אוויר, סלעים, רקעים, אובייקטים שונים. אז זה קורה תוך כדי בניית העבודות. ואני רוכשת את הדימויים האלה, כלומר אני לא צילמתי אותם, אני מבודדת אותם בקפדנות מהרקע שלהם, והם הופכים להיות בעצם הארכיון. ובו זמנית המחקרים, הכל קורה
ביחד. אם בדרך כלל פרויקט הוא 3 שנים, אז הפרויקט הזה הוא 1.5 שנה. ומתוך המחברות המתומללות של ימי הפרפורמנס באמפיתיאטרון שסיפרתי לכם עליו, אנחנו אוספים את השאלות ששרקו היה נוהג לשאול את המטופלות שלו מול הקהל. אז כל אלה דימויים מתוך הרשת שאספתי, שאיתם אחר כך אני אבנה את העבודות שנראות למעלה בגלריה. ואני מראה לכם עבודה בתהליך שאני... זה התחיל ככה, זאת אומרת סוג של קולה שגם ממשיך לעשות שימוש בנשים האלה שנמכרות ברשת אינספור. ולאט לאט אני מרגישה שאני לא יכולה לחזור על הפעולה הזאת של להראות את הנשים האלה, והן מתנקות מכל העבודות. אני אריץ סדרה של שאלות ששרקו חוזר ושואל במופעים של ימי שלישי ושישי. זה אחד הטענות שברגע שמאשימים אותו בשימוש לא נכון או אביוז של נשים, אז הוא כל הזמן חוזר על המשפט, אני רק כמו צלם, I only report what I see. אני רק מדווח מה עומד מולי. מאשימים אותו? כן, כמה וכמה פעמים התחילה ביקורת, גם של נשים, גם של רופאים אחרים, מחוץ לפריז. ובו זמנית גם פרויד בתור סטודנט שלו אומר לו, אני חושב שאתה צריך להקשיב להם, לא להתבונן בהם. מכאן כמובן נולדה הפסיכואנליזה מאוחר יותר. יותר נכון מהנשים הראשונות שאיתם עבד פרויד בווינה. אז בעצם מה שמעניין אותנו תוך כדי הפרויקט זה למה זה רלוונטי היום? איך עדיין יש שימוש שוטף במושג הזה של היסטריה? למה עדיין יש צורך לכוח הגברי באשר הוא להחליש נשים או להתייחס לנשים באופן הזה? אז זה אחד מהתמלולים שמצאנו, אחד הדיווחים של אחת המטופלות שמתארת מה קורה לה. ותראו כמה גם מימד של פתיינות וביום יש בתוך המשפט הזה. ואז אנחנו מגיעים בעצם לבניית העבודות, שכאן אני מזמינה אומן ש... המון פעמים בשלב הזה, בפרק השלישי של הפרויקט, אנחנו משתפים פעולה, וזה יונתן טוויטו. ואנחנו מחליטים לבנות מסגרת שתהדהד את תהליך היצרנות של עולם התרופות. ואחד הדברים הראשונים שאנחנו מגלים זה שעולם התרופות משתמש בתעשייה של וקום פורמינג, כלומר כל אריזת תרופות נעשית בסוג של מכבש קטן או גדול של פלסטיק במס פרודקשן, בהמונים בעצם, ומתחיל תהליך עם מעצבת תעשייתית ועם מפעל, ואנחנו מנסים ליצור מסגרת שגם תהדד את האופן הזה וגם מנקודת המבט של יונתן, את התנועה הזאת שנעצרה. כלומר, כי המסגרות, ובטח ראיתם את זה בגלריה, נראות כאילו הכנפיים שלהם סגורות 45 מעלות, אבל בעצם הן שטוחות לחלוטין. זה סוג של טרומפלוי, סוג של עצירה של תנועה וקיבעון. והמאבק בין המסגרת לדימויים הפנימיים הופך להיות, לפחות מבחינתנו, אובייקט אחד בעצם. אז הדימוי המרכזי הוא תמיד קולאז' מתוך הארכיון צילומים של שאטרסטוק, והמשפט בירוק בצד הוא אחת השאלות של שרקו שחוזרות בכל מיני וריאציות. הדימוי האובלי מצד שמאל הוא פרט מתוך הארכיון הצילומי של הסלפטרייר,
והדימוי בצד ימין זה אובייקטים שבמהלך הסגרים בברלין, לפחות בסגר הראשון והשני, מה שאפשר לעשות זה לצאת ליערות ולנשום קצת אוויר, ואנחנו יוצאים לשם כל כמה ימים, ואני אוספת שם אובייקטים שונים ומצלמת אותם בסטודיו תחת זכוכית מגדלת. אובייקטים תמימים, זנוחים, פלסטיקים, אבנים, מנעולים ישנים, זבל שנשכח, שנזרק שם, ואני מסתכלת עליהם באופן מעיק ומציק תחת זכוכית מגדלת ותחת עדשת המקרו שלי ומצלמת אותם. במרכז זה אחד הדימויים שמאוד שנויים במחלוקת שמצאנו בתוך הארכיון, שעל הגב של האישה הזאת חרוטות האותיות בצרפתית שייכת לאלוהים. ובתוך ההרכבה של הפרויקט הזה והעבודה הזה, עם תמיכה מאוד מאוד גדולה גם במחקר שמאחורי הפרויקט הזה, שזה לא דבר ברור מאליו, שתמיד קורה מול גלרת ברוורמן, שאני מאוד מאוד מודה לכם, יפה ועדי ואסתי, על זה שתמיד מאחורי תהליך העבודה יש מחקר. אז יש חוקרים שמשתפים פעולה, ויש כספים שמושקעים, ויש גם אי-וודאות כלפי התוצאה הסופית. אז צריך שותפים לדרך. אז מעבר לצוות המאוד נאמן שיש לי בסטודיו, יש לי את הגלריה מאחוריי. וחלק מהעניין העתידי שלנו זה לבנות סוג של פבליקיישן אונליין, כלומר סוג של ספר שקורה ברשת, שבו אנחנו מזמינים דוברים שונים ודוברות שונות שמדברות עדיין על הפער הזה, הג'נדריאלי, בשפה ובתחומים שונים של החיים. עבורי אולי זה תמים, זו הייתה הפתעה מאוד גדולה, שגם בחברה שעדיין נראית כאילו המודל הפטריארכלי הולך וקורס, עדיין יש שליטה מאוד מאוד גבוהה על השפה וההשפעה מאוד מחלישה כלפי המין הנשי. ובו זמנית לפרויקט הזה אנחנו מסתכלים על תרבויות אחרות שהן לא תרבויות מערביות, אחת מהן כן, שמאוד הפתיעה אותנו, שנקרא טרנטה דנס, וזה ריקוד בעצם שהתחיל עוד בימי הביניים, בכנסייה באופן מפתיע וקורה עד היום בדרום איטליה, וזה קורה פעם בשנה, מזמינים בעצם נשים שמרגישות שהגוף שלהם, עם דגש על הגוף, אגר מספיק אנרגיה לא מבוטט, ורבלית או פיזית, לרקוד את ריקוד הפורקן בתוך הכנסייה על ידי תמיכה של נשים ושל להקת גברים שמנגנים מוזיקה במקצב מאוד מסוים ומאוד מהיר, בשביל להביא את הנשים האלה לפורקן פיזי. פה בדרך כלל מוקרן הווידאו הזה שאתם תראו אותו אחרי ההרצאה. ובעצם הנשים האלה מגיעות ונשכבות על הרצפה ועוברות בערך את כל האסנות שדיברנו עליהן עד עכשיו, והן רוקדות את זה החוצה. כי אני לא יודעת למה, אבל איכשהו החוכמה הזאת הגיעה לדרום איטליה, שהגוף, לא רק הנשי אלא בכלל, אבל במקרה הזה הגוף הנשי יכול להכיל המון אנרגיה, והדרך חזרה לשחרר את האנרגיה היא לא דרך הוורבלי, דרך הגוף. אז יש מין סוג של אקסטזה גופנית שקורית. אז אנחנו גם מראים את המקום הזה של באיזה אופן תרבויות אחרות התעסקו עם אותם מכאובים שנצברו בגוף באיפוק מאוד מאוד גדול. עוד דוגמה עבורי שהיא מאוד רלוונטית, אולי גם בתור בת למאגרים ממרוקו, זה שעד אמצע שנות ה-90 היה מאוד נהוג גם במשפחה שלי להזמין מקננות ללוויות. לא תמיד הסתכלתי על זה בעין גאה, אבל כשאני חושבת על זה היום, היה משהו במציאות של המקננות, של הנשים האלה, שמכות את עצמם ובוכות על הקבר, שעודד את כולם לפרוק את זה החוצה, ולא להתאפק ולהוריד דמעה אחת.
ואולי זה גם הפער בין המזרח למערב במקום הזה. עבורי הקריאה היא לחזור לגוף, עבורי הקריאה היא לתת לאנרגיה הזאת לפרוק את עצמה החוצה בכל מיני דרכים ובאופן תדיר. זה צילומים מתוך תהליך העבודה בסטודיו שלי בברלין. אז בעצם העבודות הן בגודל מסך המחשב, בכל תהליך עבודה מאוד מונע גם מהמגבלות של הסגר שמכתיבות סוג של תוכן. ואני אעצור כאן, אם יש לכם שאלות אתם מוזמנים. יחי הקורונה. היו בערך 300 חולים בבית חולים, ופרויד שם לב שאין הרבה פערים. זאת אומרת שיכול להיות אפילו שגברים, היום יודעים שגברים נגיד סובלים, אי אפשר לומר היסטריה כי זה כבר לא בסל הלקסיקון הרפואי, אבל גברים סובלים הרבה יותר בקלות מפוסט טראומה ומתגובות שכאלה יותר מאשר נשים. כי נשים איכשהו מביאות את עצמם יותר בחוכמה לתהליך של ביטוי ואקספרסיה והבאה. אז לפחות בזמנו היו חולים ממין זכר, וכשפרויד חוזר לוינה, אחד הדברים שהוא אומר בהרצאה הראשונה שלו זה שהיסטריה היא לא מחלה נשית, היא מחלה של שני הג'נדרים, וצוחקים עליו ומעיפים אותו בעצם באקדמיה. ואז הוא פותח את המסלול שלו שבוחן היסטריה ותגובות נפשיות אחרות, ויוצא למסלול חדש ומגדיר בעצם את הפסיכואנליזה, משם נולדה הפסיכואנליזה. אבל אני חושבת שהיכולת של גברים באותה תקופה להתחמק מההגדרה הזאת היא אולי בגלל הפריבילגיה בעצם, שהמעמד, החברה, האופן שבו שוק העבודה בנוי באותה תקופה, אפשר להם פשוט לא להדחיק או לא להיות במצבים נפשיים מוקים או מוכתבים על ידי החברה. אז זה גם עניין פריבילגי, אבל היום יודעים שדווקא המאזן הוא לצד הגברי יותר. כן, חבל שיונתן לא פה בשביל לדבר, הוא חולה והוא לא יצטרף אלינו בגלל זה. אבל בעצם המסגרת הראשונה שהוא התחיל איתה זה מסגרות בכלל שנעשו עבור הכנסייה, בדיוק במבנה הזה של כנפיים וסוג של תיבה שנסגרת, ושבעצם היו מזמינים אומן, רב אומן, ליצור את המסגרת, את התחריט ואת הטקסט שמלווה אותה, עוד לפני שהזמינו בכלל את האומן ליצוק את התוכן בפנים. זאת אומרת, המסגרת הייתה תוכן לפני בכלל מה שהיה שם. היא זאת שהכתיבה את הפלטפורמה. אז כן, התחלנו מזה. ואז בעצם היה עוד אספן שאמר לי כאן די באופן מעניין, שזה סוג של קייס גם. כי קראנו לעבודות על שם הקייסים השונים של אנשים בסל פטרייר, והחזרנו להם את השמות בעצם, נתנו להם שמות של נשים לעבודות. אבל בעצם גם קייס, כאילו יש לה את העניין הזה שהעבודה אמורה הייתה במקור להיסגר ולהפוך להיות סוג של מזוודה שאפשר לקחת אותה הביתה. או איזה סוד שנפתח בסוף. כן, כן. הבחירה של האימג'ים השונים, במרקם אחד, אם הטקסט זה ויזואלי או זה תהליך מסוים של התנה אמ
קשה לי לומר, אני חושבת שזה מקום שבו אחרי כל המסע המודע והטקסטואלי הזה, זה מקום של פשוט אינטואיציה ומרחב שבו אני סומכת על זה שהמידע נמצא שם והחיבורים עובדים. וזה גם, בגלל זה יש לי המון קושי הרבה פעמים בתערוכות בכלל, לדבר על התוצאה הסופית ולהגיד זה אומר כך, זה אומר כך. יש שם לפעמים הקשרים שהם מאוד מילוליים, אבל הרוב אני חושבת שבשלב הזה העבודה הרבה יותר חכמה ממני, והיא יודעת לתקשר את הדברים החוצה. אז אני יוצאת מהשדה הזה. זה לא שלי. יש לי שאלה. כן. בחלק הראשון והדי נכבד, את מדברת על ההיסטוריה הנשית. נכון. זה נשמע כאילו שזה ביקורתי, זה כאילו תופעה שגברים מודדו. ובחלק השני, בסוף את מדברת על המקוננות הנשיות, ואת אומרת שאת מתחילה להבין את ההיגיון שבתופעה הזאת. וזה אצלי יוצר איזה מין ניגוד כלשהו, שהוא חלק הראשון את כאילו ביקורתית כלפי התופעה של גברים מעודדים אותה, ואולי אפילו מייצרים אותה בצרפת ההיא. אבל בחלק השני את אומרת, רגע, זה הגיוני שנשים התנהלו ככה. ככה אני הבנתי, ככה אני מבין את זה. נראה לי את רוצה לענות לו. אני רואה את ההפך בשני הדברים האלה. אני רואה את ההפך. המקוננות, בוא נקשור את זה לצד מכשפות. אוקיי, זה כי זה אותו חוט שמוביל את התוכן הזה או את ה... לא מוצאת את זה, אבל כאילו שאת מוצאת את ההיגיון שזה ככה צריך להיות, ככה זה הגיוני שזה יהיה ככה. לא שאת מודדת את זה ולא שאת תומכת בזה ולא שאת חושבת זה נכון. אני מועדדת את זה. אני מועדדת נשים לחזור לגוף. אני מועדדת נשים להיות לא מאופקות. אני מועדדת את עצמי לסמוך על האינטואיציות שלי ועל אף הזיכרון הקולקטיבי של אין סוף שנים של הכפשה, של הצטמצמות, של אשמה סביב המקום של לקחת מקום, להמשיך ולעשות את ה... כל דבר שצריך, את כל סוג של מסאז' בשביל להיות קיימות במקום הזה, בלי התכתובת של העולם הגברי הזה, שלא מזמן, מחצית מאיתנו היו נשרפות, רק בגלל שהיינו מרגישות איזה סוג של אנרגיה בידיים, שהיא אפילו רק סוג של חום ואהבה. אז זה די הפוך, זאת אומרת, אני חושבת שבבית חולים האלה הצביעו, יש איזושהי פסינציה, בדיוק כמו היכולת של אישה להרות, זאת אומרת, אם הולכים למקורות של המילה היסטריה, היסטרה זה רחם. ואפלטון אמר, או כבר באותה תקופה, ביוון העתיקה, אמרו, טוב, הרחם, מה שקורה לנשים היסטריות, לא קראו לזה היסטריות, אבל קראו לזה נשים שסובלות מתנודה של ההיסטריה, זה שהרחם זזה וחונקת אותם, מגיעה לגרון וחונקת אותם. לא היה רנטגן, אי אפשר היה להוכיח את זה שהרחם לא זזה, אוקיי? היום עדיין יש רופאים שיש להם בתי ספר לפסיכואנליזה, לא נגיד את השמות, אפילו שאם תרצה אני אגיד לך אחר כך, שמדברים על זה שנשים חוות באופן יומיומי ריקנות מאוד גדולה, בגלל שהן מחזיקות בתוכם רחם שמתאכזבת מדי חודש, כי היא לא הרה בכל חודש. והאכזבה הזאת מביאה אותם לחוסר רציבות נפשית, להבעה מוקצנת של רגשות. ולרוב גם היום, אולי זה גם עבר ללקסיקון הגברי שאתה תגיד מה אתה היסטרית, אבל לרוב השימוש במונח הזה משוייך לעולם הנשי. אוקיי? ואני טיפה, אני לא יודעת אם אני אומרת בעד או נגד, אני רק רוצה רגע להציף את מה שכבר ידוע ואת מה שאולי שכחנו, ולזרוע איזה סוג של קשר, לראות את הקשר הזה, ולהמשיך לקחת מקום בעולם הזה ולהטיל ספק בכל סוג של קול שיוצר צמצום של המרחב הנשי. תודה רבה.
הדידוש. כן.